נתחיל. אז אני נועם, וזה הקטע שכתבתי. הנושא שהצ'אט בחר לי זה אני תמיד ידעתי שזה ייגמר ככה. אני תמיד ידעתי שזה ייגמר ככה, אבל לא רציתי שזה יגיע. לא רציתי לפוצץ את הבועה הדמיונית שלי. לא רציתי להסתכל למציאות בעיניים. חוסר ביטחון ובושה מקיפים אותי לאחרונה. כנראה שהם תמיד היו פה, אבל התעסקתי בלפמפם לעצמי שאני עילוי בתחומי ובכל תחום שאגע בו, מה שיצא רף מאוד גבוה והרבה חרדה. כרגע אני מרגיש בינוני ומיוחד. מפחד מאוד לאן החיים ילכו, ממה אתפרנס. אני רוצה בכל מאודי להיות אותנטי. אני רוצה להיות אני רוצה להעז לגמגם ולרצות ולרדוף ולהיות פתטי. אני רוצה להעז להרגיש עוצמה ולהקשיב לה. להעז לא להחליט מראש. התגעגעתי אליי. כרגע מרגיש די חסר אונים מול החיים, מקווה להתחזק לאט לאט עם הימים, אבל הפעם באמת. יש בי המון רגש, יותר מדי אולי, אז אני עוצר להרגיש אותו. אני לא מרגיש שהכל אפשרי יותר, אבל כן מרגיש שיש דברים שאפשרי. הרבה געגוע וכעס ותקווה וייאוש והכל ביחד, זה מערבולת מזעזעת שקוראים לה החיים שלי. ואיכשהו גם מאוד כיף לי לרגעים, וזו האמת עכשיו. אני מאוד מאוד לא יודע, מאוד לא בטוח, ובעיקר בא לי לישון. אני מרגיש פעם ראשונה שבאמת אני לוקח את הסיכון להישאר לבד. מרגיש פעם ראשונה בכללי אולי מאז גיל 16 שקיבלתי הצלה מהשעמום והקטנות של התיכון בצורת תפקיד ופסטיבל כאן, שמאז החלטתי שאני לא חוזר אחורה לתחושת הנחיתות. והיום סוף סוף אני מעז לבגוד בהחלטה הזאת ולהרגיש נחיתות. וואו, כמה חשיבות עצמית, אבל כן, חשיבות עצמית, כן, וואו, כמה חשיבות עצמית. זה מה יש. מורכב פה בתוכי עכשיו, וזה מה שיש לי להציע. תודה.